הרבה דברים. אוכל. לבשל עם החיות שלנו. לעזור לאנשים ולייעץ להם. אוכל לסמך. לארח. עם החיות שלה בכל מיני מקומות, בקניון, בכל מיני מקומות. לבשל. אחרת אינה. קניות, לבשל, אין כמו לבשל, ולפנק. מתי היית איתה בבית מלון? חנה הייתי, בא לי להיות. חיים שלי, אז יאללה, תבקש, זו הזדמנות. אני אוהבת לשחק עם סבתא. אני אוהבת להתייעץ עם סבתא. אני אוהבת ללכת איתה לטיולים. אני אוהבת להתסמור עליהם. מלאכי? בכל המקומות. כן, רמות? רמות, בירושלים. היא גרה בירושלים. כשהיינו עם מילה, אני ודלי ישבנו. הכי כיף לבלות איתה בירושלים. בטיילת שם. כמו שאמרתי, קניון רמות וספארי. איתה. סבתא הולכת לעבודה שלה. במלון. במלון. שלא מה? לריב אחד לשני. מה? יפה. לכלוך מכות. שאנחנו מתעצבנים אחד על השני ומרביצים אחד לשני. מריבות. לא יודע, ילדים לא שמחים. כל ממי? כולם שמחים. שכל הנכדים יהיו מרוצים. שכל הנכדים יהיו מרוצים. את הנכדים שלהם לתורה. אהבה. שהנכדים יהיו מאוחדים. משפחה, להתיידד. שאני אהיה מאושרת, כי כל הנכדים שלהם יהיו מאושרים. זה שמחה. להרביץ. לקלל. שיהיו שמחים. שתמיד יהיה לנו טוב. וואו. שנהיה חברים טובים. אוכל, אהבה ומקום נוח. תמיד יהיה לנו טוב. הכי חשוב לסבתא שכולם יהיו מאוחדים. לחנות את האוטו שלהם. מסיבה תורג'מן, שי ריבו, עופר לוי. של פרסים. וואלה, אין לי מושג, נראה לי אוהבת הכל זה, אבל היא אוהבת רדיו ירושלים, כל היום ברדיו ירושלים. בתקווה. שירי שבת. לפני שבת. זה שירי. גם. תגיד בקשות, כמו שחבושה לפני שבת. גם משקע, איזה שיר את אוהבת שסבתא שרה לך? אין בעיה, אבל אני אוהבת שרת אותך. נגיד אם כדאי ללכת למקום כזה. לא לישון מחוץ לבית. יש הרבה, אני כבר לא זוכר.
מאמין? זבזי. קובה. דג? כתבת? יש כל כך הרבה דברים טעימים שאני לא יכול לקרוא. קוסקוס, בשר, קפציצות עם האפונה והרוטה, זה ממש טעים. משטה. פסטה. זבזי. קובה. מרק חמוץ של הפרסים האלה. קובה. קובה, אחלה קובה. בשר, עוף, ערגיל, הרבה דברים. את האורך שלה, את הדג שלה עם מכינה כמובן, ואת האוכל שלה, את כל האוכל. קודם כל הכל, אבל הכי טעים נראה לי זה קובה. קובה עם אורז, וואי. אני אוהב מאוד את האוכל שלך. אני אוהבת בשר. אני אוהבת ספגטי. אני אוהבת את הלחם. אני אוהבת קציצות. אני אוהבת את חברים. מלאכי, מה אתה אוהב? תגיד טאטה. הם מבשים ואז הולכים לאכול. פורי. לחג שמח. שהם היו פה שבת, איזה שבת הייתה, שבת מעולה, כולם שמחו, אכלו, היה נהדר. הולך להכין דברים. סוכה יפה. הולדת שעשינו אצלנו. סוכות 10. הסוכה יפה. שיקות של סבא. מקום שאני נכנס לבית בערב שבת, ואז כזה יש לי תחושה של כיף. עכשיו הוא הולך להתפלל. ללמוד תורה. ללמוד תורה. סתם. להתפלל להשם. לקום בבוקר ולהגיד לי בוקר טוב. ללמוד, לשתות יין. ללמוד. למכור יין, סתם לשתות. ללמוד. ללמוד. להתפלל, קודש, קדושה, אין כמו להתפלל. גם לכם שוקו כל בוקר כמו שלכם. נכון, זאת רוצה שוקו, אבל מענה ודלים. נכון. סבא נתן לי לבר מצווה טלית. טלית, זה טלית מאוד מיוחדת, טלית יפה, טלית. סבא! את החולצה עם המיקי מאוס היא קנתה לי. מתי אפשר? כדור בפסח באפיקומן. הביא לי כדורגל. אבא? דמי פורים. אפשר בימבה. הכל. את האהבה שלה, את האחדות. שהיא מפנקת והיא כזאת חמודה והיא מכינה אותה בבית. ואני מאוד אוהבת לדבר איתה. את האוכל שהיא מכינה, לשבת איתה במרפסת. החוכמת חיים שלה, זה שפשוטה רק חסרה לה כל שעתיים גם. ספרו מה מתקנים ומכינה לנו שוקו כל בוקר ודואגת לנו הכי בעולם. חיים שלי. אני אוהב הרבה דברים קודם כל. אני אוהב לדבר איתה, שיחות נפש, אוהב שהיא קונה לי דברים, מפנקת אותי, והכי אוהב שהיא מבשלת אוכל. לתת נקודות. ככה. באילת נראה לי. קניון רמות, אין על קניון רמות, הקניון ליד הבית. מחנה מצחיקים. הוא צוות את השומנים, הוא מפנק אותנו.
משהו מצחיק, שישנה בפורום סיגריה. כן, צ'קה. שהוא קורא לי אודליה, וגם שהוא מצחיק ילדים, וגם שהוא כזה חמוד. שהשיקו בפורים. דיבורים שלהם בפרסית, תמיד מצחיקים אותם. כשמדברים בפרסית והיא בכלל לא פרסייה, והיא כבר שואלת אותו שאלות בפרסית. קורא. זה נשיקה מלכי? נשיקה לסבא וסבתא? אחי, תעשה נשיקה. נשיקה. אני אוהבת אותה. בריאות, מזל ב-20, מזל טוב, הצלחה, כושר, כל מכל. אלופים. סבתא יקרה, מזל טוב אני מאחלת לסבא וסבתא בריאות, שמחה ונחת בכל המשפחה. עד 120 שנה, שיהיה להם אחד מכל הנכדים ובריאות איתנה, יושב בראש של שמחה. שיהיו ילדים עד 120. אמן. המון בריאות, שיחיו עד 120, כי 60 זה חצי מהחיים. המון אהבה, ריגוש, פרנסה, בעזרת השם יהיה טוב. מזל טוב, סבתא אהובה, מזל טוב. בריאות, מנחת לכולם. שיהיו בריאים, שיהיו שלמים, שלא ישברו כלום. שיזכירו ל-120. ויגדלו. הכל טוב, הכל. אושר, בריאות, נחת, הצלחה. שתרבה נחת מהילדים, שלא תצטרך להתאמץ יותר מדי. עד 120. ניני. מסבא וסבתא יקרים, עם עד 120 שנה, שהצליחו בכל דבר, ובבריאות, בשמחה, ורק טוב בחיים. ואני אוהבת מאוד, אני רוצה סבתא יקרה, מזל טוב ליום הולדתך, אני מאוד אוהבת אותך ומעריכה אותך, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אני חושבת שאת הסבתא המושלמת בעולם, שכל אחד היה רוצה שיהיה לו. אני מאוד מעריכה, אני מאוד אוהבת, כיף לי מאוד לדבר איתך, להיות איתך, לשבת איתך, וזהו, שיהיה לך הרבה בריאות, פרנסה, שמחה ואת כל האושר בעולם. ביי. סבתא רונית היקרה והאלופה, זה איש העירי בו, אני רוצה לאחל לך מזל טוב גדול. תראי לי יום ההולדת שלך, יום הולדת 60, יום הולדת משמעותי, שתמשיכי לכבות נחת בעזרת השם מכל הילדים והנכדים והנינים בעזרת השם, וגם שיהיה לך עוד 60 שנות בריאות ושמחה ונחת מכולם, מלא מזל טוב. רונית, מה קורה? הבנתי שיש לך יום הולדת 60, אני בחול עם הילדים, אבל רציתי לאחל לך מזל טוב, שתהיי מאושרת, שתהיי שמחה, שמשפחה יהיה כיף, ושרק טוב יפול עליך מהשמיים, ותעשי חיים שתהיי טובה. וביי, אני מאוד חוזר. רונית, קודם כל מזל טוב. אני מאחל לך הרבה הצלחה, ואושר, ושמחה, ונחת מהילדים, ונחת מהנכדים, מכל הצאצאים, והרבה נחת יהודית. זה דבר ראשון. דבר שני, תודה על כל מה שאת עושה למען עם ישראל. מעמידה צאצאים הרבה, משנה את המאזן הדמוגרפי. שר כוח, ככה צריך, כן נרבו בעזרת השם. אוי אוי אוי, יסטיגר את המייסי. מה קורה, משה? אחלה, הכל טוב, מה קורה? תקשיב, את חטאי אני מזכיר היום. יש לרונית יום הולדת. וואלה. המשפחה שלה כבר לדעתי שבועיים עליי. כל פעם אני שוכח את זה, כי זה סוף אוגוסט, ואני עייף. אפשר לדעת בת כמה היא? כן, אני בת 60. וואלה, זה גיל חשוב, כן. חיים רק מתחילים. ככה אמרו לי, אני לא יודע. רונית, שיהיה לך מזל טוב. פעם באה ביום הולדת 61, זה לא ייקח כזה הרבה זמן. ואוהבים אותך, תבואי לאולפן לבקר. זמרי בטלפון, הוא לא פנוי, הוא אף פעם לא פנוי. רונית היקרה, אני רוצה לאחל לך מזל טוב ליום הולדת 60. שמעתי שאת סבתא וסבתא רבא מדהימה.
33 נכדים ונינים זה לא הולך ברגל, אז אני אברך אותך בעוד הרבה בעזרת השם. שתהיו שמחים, שתהיו בריאים, שתמשיכי להגשים חלומות כל הזמן, שיהיה לנו שקט ושתיגמר המלחמה בעזרת השם. מה עוד? תהי שמחה. מזל טוב רונית, שמעתי שאת מהממת. שלום, רונית היקרה שלי, מלאכית, באמת. בעולם פגשתי מלא נשים, אבל אין כמו בעולם. שהשם ייתן לך חיים ארוכים מכובדים עם שמחת חיים, שלום בית, תראי נחת ממה שיש לך, וכל טוב שבעולם השם ייתן לך. וכל הזמן תהיי בריאה ואנחנו נהנים ממך. תודה רבה. כל העולם נהנים ממך, את מיוחדת. עכשיו הייתי אצל שלמית ודיברנו עלייך. אני מקווה שהאוזן שלך היה ספסופים, אבל שתדעי דברים טובים רק אמרנו. שאין כמוך בעולם. כל הזמן יהיה לך זמן להנות ולהיות שמח. אוהבת אותך, שרי יוחבת מולו ים ריאניה. רגע, אני נדחפת לי פה במקרה, אז אני מאחלת לך מזל טוב. במקרה ראינו 20 שנה, שקט, בעזרת השם אחרי סוכות את צריכה להחליף אותי, אני קראתי לך עובדה, אני טסה לחו"ל, אז קראתי לך עובדה שאת מחליפה אותי. שיהיה לך רק שמחות, נכדים שפע, כמויות, היא מאושרת. ביי ביי. תראי אותם שאתם איתנו. רונית היקרה שלנו, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. אמא לאיזה התרגשות, מאחלת לך המון מזל טוב, הצלחה, בריאות, שמחה ונחת מכל המשפחה המדהימה שיש לך, ושהצלחת לבנות ביחד עם בעלך, שתהיו בריאים ביחד. נגיד לך את האמת, את שמורה במקום ממש חם וחשוב בלב שלי, מהימים שהיינו פעם יושבות ביחד על הספסל, בגינת קויפמן, מעבירות חוויות, רואות הילדים משחקים, כל פעם נותנת לי טיפים לחיים, לבישולים, לניקיונות, מחליפות חוויות, שולחת אותי עם המון אנרגיות בסוף היום הביתה, תמיד שהייתי צריכה בייביסיטר, תמיד דאגתי לשלוח את אחת הבנות החמודות שלך, שאני אוכל לצאת ביחד עם בעלי. מה אני אגיד לך? ממש מתרגשת בשבילך שהגעת לגיל הזה, בעזרת השם תזכי לעוד הרבה שנים טובות ומאושרות ביחד עם כל המשפחה. אוהבת ומעריכה המון, מירי. חברתי כאחותי רונית היקרה, יום הולדת 60 הוא לא רק מספר, זה ציון לדרך ארוכה שעברת, מלאה בשמחת חיים, הארת פנים, צחוק וזיכרונות מתוקים. מאחלת אני לך עוד שנים רבות של בריאות, נחת, אושר ושמחה, רגעים של שלווה, שתמשיכי להאיר פנים, לצחוק, לפרגן, לאהוב ולהעריך, כי בשבילי את פשוט החברה הכי טובה כבר עשרות שנים. מאחלת ואוהבת ציפי חברתך.